הכנסת שירלי פינטו מצטרפת אלינו מימינה. שלום גברתי, בוקר טוב. בוקר טוב, בוקר טוב. אז מה בעצם אפשר להסיק מן הלילה הזה מבחינת היציבות הקואליציונית? תראו, עבר לנו לילה מאוד משמעותי, מאוד ארוך, הצבעה על החוק הזה, מה שהאופוזיציה עשתה זה דבר שלא יעשה. ישבתי במליאה וראיתי איך אופוזיציה מוכנה למכור את ביטחון מדינת ישראל, אזרחי מדינת ישראל, לטובת אינטרסים פוליטיים קטנים ואישיים של כל אחד מהם. זה פשוט דבר שלא יעשה, לשים דבר כזה בראש סדר עדיפויות, אני לא האמנתי שזה קרה. זאת אומרת, את מפילה את האחריות על האופוזיציה בעצם. בוודאי, חד משמעית, כל מי שבעצם הצביע נגד החוק הזה, סיכן את ביטחון אזרחי מדינת ישראל. מטרת החוק הזה להגן על ביטחון מדינת ישראל. כולם יודעים את זה, והאופוזיציה פשוט החליטה לקחת את הערכים שלהם, של הביטחון, של אזרחי המדינה, של מדינת ישראל, ופשוט לשים על חשבונה את האינטרסים הפוליטיים שלהם. ואני חושבת שנתניהו, יו"ר האופוזיציה, יעשה הכל היום בשביל להיות בשלטון. פשוט לשרוף את המדינה, רק להיות בשלטון. אבל הוא לא חייב לכם כלום. חברת הכנסת פינטו, הוא לא חייב לכם כלום, פשוט כלום. הוא באופוזיציה, תפקידו לעשות לכם את המוות. הוא לא חייב לנו, נכון, אבל האופוזיציה חייבת לאזרחי מדינת ישראל, לביטחון של המדינה. זה לא עניין פוליטי פה. כולנו לא יכולים להיות תלויים שביטחון המדינה תהיה תלויה באינטרסים פוליטיים כאלה ואחרים. זה קו אדום שלא יעבור. אוקיי, עכשיו, מורן. כן, אולי שאלה אחת על חבר הסיעה, עמיחי שיקלי. אנחנו יודעים שכבר מתגבשת איזושהי חוות דעת משפטית כדי להכריז עליו כפורש. יכול להיות שצריך אולי לחכות טיפה, לתת לו עוד צ'אנס, לנסות להסתמך על האצבע שלו גם בתקציב? לגבי חבר הכנסת עמיחי שיקלי, אני חושבת שכל מי שהצביע נגד החוק הזה באמת עשה פה דבר שלא יעשה, ומפלגת ימינה צריכה לקחת ובאמת לקחת את זה בחשבון. זה אומר מה? להכריז עליו כפורש ללא ואני דיחוי? ואני חייבת להגיד שרגע לפני ההצבעה, אני באמת, רגע לפני ההצבעה פגשתי את חבר הכנסת, לחצתי את ידו, אמרתי לו, יהיה בסדר, הוא עשה לי בהבעת פנים של כל בסדר, שירלי, את יכולה לסמוך עליי, והרגשתי צעד פה, שהצעד פה בטוח. אני יודעת שהוא אומר שהוא אדם אידיאולוגי, שהוא עושה רק דברים אידיאולוגיים, ופה הוא מצביע נגד ביטחון מדינת ישראל, אינטרסים פוליטיים. אני רואה שאין פה שום אידיאולוגיה, כמו שהליכוד אין אידיאולוגיה, גם לחבר הכנסת עמיחי שיקלי, אין שום אידיאולוגיה, וחבל לי מאוד לגלות את זה. זה אומר מה שצריך להכריז עליו אולי כפורש עוד היום? אני עוד לא יודעת אם מה המהלכים כרגע יהיו, אבל אני בטוחה שימינה תגיע לרגע ותטפל בנושא בצורה הנכונה והראויה. אגב, את יודעת האם לשרת הפנים איילת שקד יש כוונות להעלות כבר מיד היום את החוק להצבעה שוב? כרגע עוד לא ידוע לי מה השיקולים בזמן הקרוב לגבי חוק האזרחות, אבל אני בטוחה שהקואליציה והשרה איילת שקד בפרט יעשו את הצעדים הנכונים בשביל להחזיר את הביטחון למדינת ישראל. הקואליציה הזאת רוכבה בעדיפות ראשונה לאחדות, לשמור על עם ישראל, על האזרחים במדינת ישראל, ושוב ושוב אנחנו רואים את האופוזיציה שמה את האינטרסים האישיים שלהם במקום האינטרסים של המדינה, וזה חבל לי. זה לא מוציא לכם את הרוח מהמפרשים? כל החיכוכים והקרחצנים האלה? לא, ממש לא, אנחנו לוחמים, וגם אמרתי את זה הערב וסימסתי לכל מיני חברים שדיברו איתי, אמרו לי איך את חיה, מהלילה עד הבוקר הצבעות במליאה, אני אמרתי, אני פה למען אזרחי מדינת ישראל, הביטחון, אנשים עם מוגבלויות, כל האזרחים, ואני אעביר כמה לילות שצריך למען האזרחים שלנו. אוקיי. אנחנו פה למען המדינה, נטו. שירלי פינטו. אין פה פוליטיקה קטנה. תודה רבה לך, חברת הכנסת פינטו, שדיברת איתנו הבוקר. תודה לכם.